פיגוע בברקן. קים לבן גונדי חזקל מובאת הלילה למנוחות בראש העין. היא הייתה רוח החיה במשפחה שלנו. זיו חג'בי, ראשון לציון, יתאמן מחר. ביום שבת הקרוב יש לו יום הולדת, הוא בן 35, רק 35, למה? המשך המצוד אחר המחבל שעבד עמם במפעל וירה בהם למוות. איך ישנה הפיגוע את אזור התעשייה ברקן שבו מועסקים אלפי פלסטינים? קשה להאמין שאחד מתוך האנשים האלה בא ועשה את זה. פרשת המעונות, שרה נתניהו על ספסל הנאשמים. השופט מנסה לקדם הסדר בין הפרקליטות לרעיית ראש הממשלה. 45 שנים למלחמת יום הכיפורים. אנחנו נמשיך לתקוף ואנחנו נמשיך להקות ואנחנו נשבור להם את העצמות. נערך באולפן את אורי לוי, מגיש מבט לאחור, על התובנות מצפייה בסיקור המלחמה הזו דקה אחר דקה, מהצהרות המנהיגים ועד הדשי משדה הקרב. הייתי מודה לכם מאוד אם הייתם עושים לי טובה קטנה, מוסרים דף לאשתי היקרה, ושחוץ מזה שאמיר המחקה החלטית תפחת לנו בריאים ושלמים. וגם הסוף לפייק ניוז. מעכשיו אמרו חדשות כזב. נעדכן בחידושים הטריים והמתוקים של האקדמיה ללשון עברית. שלום לכם, לילה טוב. במרכז הלילה הזה עדכונים בנוגע לפיגוע באזור התעשייה ברקן הבוקר, בו נרצחו קים לבן גרונטי חזקל, בת 28 מראש העין, וזיו חג'בי, בן 35 מראשון לציון. המצוד נמשך 14 שעות, אחרי שנמלט המחבל היורף פלסטיני שעבד איתם באותו מפעל, מפעל אלון למחזור. החיפושים אחריו נמשכים. בבית החולים בלינסון עדיין מאושפזת במצב בינוני עובדת שלישית שנפצעה מהירי. מיד כתבנו בשטח עם העדכונים האחרונים, גם כאן איתי באולפן, גל ברגר, ראש תחום פלסטינים, שדיבר עם משפחת המחבל. מיד איתך. ובשעה זו אלפים מלווים למנוחות בבית העלמין בראש העין את קים לבן גרונטי חזקל. היא הייתה מזכירה במפעל, המחבל קפט אותה באזיקונים בשבע בבוקר, הוא לקח אותה מהמפעל כמה דקות קודם לכן וירה בה למוות במשרדה. היא מניחה בעל, בן, תינוק בן שנה וחצי, הורים ואחות. באחרונה עברה עם בעלה להתגורר סמוך להוריה בראש העין כדי שיסייעו להם בגידול הנכד, בנה הבכור. היא הייתה מאוהבת בבעלה, מאוהבת בבן שלה, האמא הכי גאה שאני מכירה. פשוט נפש שמחה, חופשייה, היא הייתה רוח החיה במשפחה שלנו. ההורים שלה שבורים, ממש, אני לא יודעת איך הם יצליחו להתאושש מזה. הנרצח השני בפיגוע הוא זיו חג'בי, בן 35 מראשון לציון. זיו הניח אישה ושלושה ילדים. הלווייתו תהיה מחר, בשתיים אחר הצהריים, בבית העלמין במושב ניר ישראל, שם גדל. זיו היה רואה חשבון במפעל. הוא נורא בזמן שהתקדם לעברו של המחבל לאחר שזה רצח את קים. ילדים קטנים, זוג טובים בני שבע, ילד בן 4.5. מה עכשיו יביא, תגיד להם, אין להם אבא, ילדים שקשורים לאבא שלהם. שני המשפחות של קים וזיו החליטו לתרום את האיברים של יקיריהם. ובבית החולים בלינסון בפתח תקווה עדיין מאושפזת במצב בינוני אך יציב, עובדת בת 54 שנפצעה בביטנה מירי המחבל בזמן שרצה על המשרד של קים. כתבנו שרון עידן מוסר שלא נשקפת סכנה לחייה, היא תישאר באשפוז במחלקה הכירורגית גם בימים הבאים. וכוחות הביטחון כאמור ממשיכים במצוד אחר המחבל, אשרף נעלווה מטולקרם. בתיעוד הזה ממצלמות האבטחה במפעל אפשר לראות אותו נמלט ואוחז בנשק שבאמצעותו רצח את קים וזיו. סליחה, במהלך ההימלטות הוא עוד נתקל בעובד רביעי שניסה להשיב לעברו אש. נאמר עכשיו לילה טוב לכרמל דנגור, כתבת השטחים, הלילה באזור התעשייה ברקן. המצוד נמשך. כן, נכון רומי, יותר מ-14 שעות מאז בוצע הפיגוע הרצחני הזה כאן במפעל אלון שמאחורינו באזור התעשייה ברקן שבשומרון, והמצוד אחר המחבל עדיין נמשך. נזכיר, המחבל בן 23, תושב הכפר שוויקה שליד
טול כרם. כוחות הביטחון פעלו במהלך היום בכפרו של המחבל הזה, תחקרו שני חשודים בסיוע לו, וכעת החשש במערכת הביטחון הוא משולש. הראשון הוא מביצוע נוסף של פיגוע על ידי אותו מחבל שכזכור נמלט חמוש מהמפעל כאן. החשש השני הוא שאותו מחבל ינסה לפגע נגד כוחות הביטחון בעת המעצר שלו, בעת שהם ינסו ללכוד אותו. והחשש השלישי הוא מחקיינים, מפלסטינים שיבצעו פיגועי השראה בעקבות הפיגוע הרצחני הזה כאן הבוקר באזור התעשייה ברקן. באזור התעשייה הזה, קרמל נחשב למופת של דו-קיום, אלפי פועלים פלסטינים וישראלים שעובדים שם ביחד. בוא נשמע ביחד את מה שאמר היום מנהל מפעל אלון שבו היה הפיגוע. אנחנו כל כך אוהבים ואחד את השני, אחד עם הערבים, טוב לנו איתם. אבל הנה מנובל אחד שהוא חדש לגמרי, כולו ארבעה חודשים עובד אצלנו. אני חושב שאני עושה טוב, אבל היום בגדו בי. המנובל הזה הפריע לי. כרמל, אז מה הערכות הלילה? איך הפיגוע הקשה הזה ישפיע על אזור התעשייה כולו, סידורי הבטחה בכלל? כן, קודם כל צריך להגיד שרק במפעל שמאחורינו, מפעל אלון, בו בוצע הבוקר הפיגוע הזה, מתוך למעלה מ-400 עובדים, קרוב ל-350 מהם הם פלסטינים, וכך זה בכל אזור התעשייה הזה, אזור תעשייה ברקן, קרוב ל-3,300 עובדים פלסטינים מועסקים ומגיעים לכאן מדי יום. אנחנו יודעים שכל מה שצריך לעשות פועל פלסטיני כדי להיכנס לכאן זה לעבור בידוק ולהציג היתר כניסה. אנחנו לא יודעים איך הוא הצליח להיכנס לכאן כשבתיק שעל גבו ישנו נשק קר לו. אנחנו כן יודעים שבכל מקרה הנהלים האלו, נהלי ההבטחה של המקום הזה, ייבדקו, ובמידת הצורך הם גם ישונו או יחודדו בהמשך כדי למנוע הישנות של מקרים מזעזעים כאלו. תודה רבה לגל. אז מה אנחנו יודעות על אשרף נעלווה? הוא בן 23, זה שפיצע את הפיגוע. גל ברגר, ראש תחום פלסטינים, שוחח היום עם אביו. הוא כבר 3 חודשים במושב עובד, ליד קלקיליה. הוא הולך יום-יום בעבודה, אבל בשבועיים האחרונים הוא כנראה הפסיק לעבוד, נמאס לו מהעבודה. הוא אומר, אני לא יכול אבא להמשיך לעבוד, נמאס לי מהחיים, לא רוצה לעבוד, לא רוצה לחיות, לא רוצה... הוא יצא מהבית. הוא קשור בחמאס? הוא אדם דתי? לא, לא קשור לאיזה מפלגת. אמת, התיק שלו נקי. אין, לא עצרו אותו לפני זה, לא היה לו מעצרים לפני זה, אשרף. רק פתאום מפתיע אותנו בפיגוע הזה. הוא לא אמר משהו נגד ישראל, נגד היהודים, נגד... אמת לא, את האמת אגיד לך לא. נשבע לך לא. שלום גל, לילה טוב. לילה טוב. אז מה אנחנו יודעים על אשרף? אולי לא משוייך, למרות שכל הארגונים הפלסטינים כמובן הביעו שמחה ותמיכה, אבל... הוא לא משוייך לאף ארגון. תראי, אף פעם לא משוייכים. גם אלה שמשוייכים, המשפחה תמיד טוענת שלא משוייכים. אבל הוא כנראה באמת אותו, לפחות על פי המידע שיש לנו עד עכשיו, מדובר בפרופיל הקלאסי של המפגע הבודד. אנחנו לא יודעים כרגע על איזה מישהו מאחורה שמשך בקלעי, מישהו שחיבר לו את הנשק. מן הסתם הדבר הזה נבדק. אבל בסך הכל, ממה שאנחנו מבינים, גם משיחות עם האנשים שסובבים איתו, גם עם מה שמבינה כרגע מערכת הביטחון, מדובר בסוף במשפחה סטנדרטית, נורמטיבית. שמעת את האבא מדבר עברית, האחים מדברים עברית, הם כולם שם בקשרים עם ישראלים. הוא עצמו, המחבל, לא ידוע עם בעיות כלכליות. הוא סיים תיכון בהצטיינות. מה הוא עשה במפעל, אגב? במה הוא עבד? אני לא יודע לומר לך בדיוק מה היה המקצוע שלו. הבנתם, הוא בא היום כחשמלאי. אני לא יודע בדיוק מה היה המקצוע שלו בשגרה. אוקיי. אבל בסך הכל לא היו איזה שהם סימנים מעידים. אולי למעט סכסוך אישי שהיה לו לפני שבועיים, ועל זה מעיד אבא שלו היום, היה לו סכסוך עם אח שלו. אותו אח שנעצר עכשיו כחלק מהמצאי זה האח הבכור, הוא נעצר. היה להם סכסוך שם, משהו משפחתי שהוא לא קם מהסכסוך הזה, הוא מאוד כעס, והוא אמר אני לא רוצה לחיות וכו' וכו'. היום אנחנו מחפשים פוסטים בפייסבוק לראות אם היה איזשהו סימן. אז תראי, קודם כל הפייסבוק שלו כבר נפל. מישהו דאג להפיל אותו בשעה מוקדמת היום, אבל אנחנו הספקנו כמובן לראות לפני כן את הפוסט האחרון שלו, שהוא העלה בסביבות השעה 6 בבוקר, שבו הוא כותב ממש במשפט מאוד מאוד קצר, הנה אנחנו יכולים לראות, הלאה,
בשר לי את אשר אני מצפה לו, את אשר אני ממתין לו, ואז הוא בעצם יצא לדרך, הוא עוד הספיק להגיב על הפוסט הזה, ואנשים בהתחלה תהו על מה אתה מדבר, ורק אחרי הפיגוע התחילו לברך אותו, אתה גיבור, וכו' וכו', ושאללה יגן עליך, כיוון שהוא נמלט, הוא לא נהרג, הוא עדיין מתנהל אחריו מצוד. יש גם סרטון שהוא העלה לפייסבוק שלו, לפני שנפל, ביום שישי האחרון, במהלך נסיעה שהוא קיים עם חברים שלו, שניים מהחברים שלו במכונית, מכונית אגב עם לוחית צהובה, ישראלית, ושם הם שומעים ברקע שירים בעברית של הפרויקט של רביבו, והנה אנחנו יכולים לראות קטע מהסרטון. אוקיי, מה אתה שומע גל על המצוד מהצד הפלסטיני, מהמקורות שלך? אז תראי, קודם כל, הכוחות צהל היו היום בבית. אנחנו יודעים עם מנגנוני הביטחון הפלסטינים שהם גם הם היו בתמונה. זאת אומרת, הם משותפים למאמץ המודיעיני לאתר את המחבל. זה לפחות מה שאומר לנו גורם ביטחוני פלסטיני ברמלה. הם לא סורקים בשטח, הם לא מציבים מחסומים, הם גם אומרים זה שטח C, אבל הם אומרים, אנחנו עושים חילופי מידע עכשיו עם ישראל, בזה מודיעים המנגנונים של אבו מאזן. זה פן אחד של אבו מאזן. הפן האחר של אבו מאזן זה הפתח של אבו מאזן, שהיום מוציא הודעה שבה הוא אומר, הנה הפיגוע הזה הוא הוכחה לכך שישראל לא יכולה להגן על שום מתנחל, ושלאף אחד בישראל לא יהיה ביטחון ושלום בלי שאנחנו נקבל את הזכויות שלנו. אז את רואה שהפתח פה מתנהל עם שני פנים. הבנתי אנחנו... שיש גם חלוקת ממתקים. כן, זה קורה האמת מאז הבוקר, אבל גם הערב אנחנו רואים את זה ביתר סט ברצועת עזה, מחלקים שם דברי מתיקה, עוד שמחה על הפיגוע, עוברים בין העוברים ושווים, עוברים אנחנו יכולים לראות, אלה תמונות ממזרח למחנה הפליטים אל בורג' במרכז הרצועה, ממש בחצי שעה האחרונה, ושמענו היום את הברכות רומי, גם של חמאס, פיגוע הירואי, כך הם טוענים, וגם הג'יהאד וארגונים אחרים. הנה, אני רוצה להשמיע לך היום, אחרי שכוחות הביטחון היו בכפר שווייקה, בטולקרם, בשכונה שווייקה, צריך לומר, זה לא כפר. כן. היו שם, לקחו מדידות, תחקרו את המשפחה, עצרו גם את האח הגדול אמג'אד, והנה מה שאומרת האימא, לאחר מכן, לכלי התקשורת המקומיים, היא אומרת שהיא בעצם לא מאמינה שבנה עשה פיגוע, והיא גם מספרת מה הקצינים של צהל או כוחות הביטחון, מה הם ביקשו ממנה לעשות לאחר שהם הולכים. بده يطلع يروح يعمل عمليات مش بده يحكي لاهله يوم ما سامحوني ودعوني اخذوا كيسات بيت وانت هسه بدك هي رقمنا وانت بدك تدفع علينا بس يجي ابنك ولا احنا بنتصرف تصرف احنا بدنا نهد البيت احنا هذا البيت مش حرام يروح كله على الارض טוב, זו שאלה באמת כרגע לגבי הכפר כולו, או השכונה הזאת כפי שציינת, שיש לה קשרים חזקים מאוד כלכליים, ערבים ישראלים שמגיעים לקנות שם, ובעצם עכשיו מחפשים גם שיתופי פעולה עם אותו מחבל. מי דאג, מי מכר לו את הנשק, מי דאג להסיע אותו? כן, תראי, שווייקה, צריך לומר, זה ממש כמו ברטה למי שמכיר. הכלכלה שם מבוססת בעיקר על ערבים ישראלים שנכנסים, שעושים שם שופינג, עושים שם קניות. אנחנו שומעים היום את החשש של הסוחרים של שווייקה בעקבות הפיגוע הזה ובעקבות תחושת או אווירת חוסר היציבות שלאחר הפיגוע הזה, שהם חוששים שזה יזיק להם לכלכלה, שזה יזיק שם למסחר. אין ספק ששם, גם שם, יש מי שמשלם מחיר על מעשה של רוצח נתעב שכזה. תודה רבה, גל ברגר. המתיחות בעזה, המשך טבעי, נמשך את כל הזמן. כלי טייס של חיל האוויר תקף ברצועה חוליה של משגרי בלוני תבערה לעוטף, ובמשך היום נחתו בשטח ישראל 10 אשכולות, כפי שאתם אומרים, של בלונים מעזה. 5 מהם גרמו לשריפות, הם קובו. כתבנו בדרום איציק זוארץ מספר שלפחות לאחד האשכולות, אתם רואים אותו על המסך, הוצמד רימון, חבלן משטרה פירק אותו, לא היו נפגעים. שוב תאונת פגע וברח הערב, הפעם בצפון. פעוט בן 4 נפגע ממכונית חולפת בנהריה, הוא פונה במצב בינוני עד קשה לבית החולים בעיר. חן ביאר כתבנו בצפון מצטרף אלינו. אני מבינה שהחשוד נעצר, החשוד בדריסה? נכון רומי, זה קורה ממש בשעה האחרונה, הנהג נעצר, מדובר בצעיר בן 21, גם הוא תושב העיר, וממש בדקות האלה הוא נחקר במשטרה. במקביל, במרכז הרפואי לגליל, בנהריה ממשיך לקבל טיפול אותו ילד בן 4 שנפגע בתאונה הזו. מצבו מוגדר כעת בינוני, הוא סובל מפגיעות, בעיקר בראש, בבטן ובידיים.
אמו נמצאת איתו. ההורים ככל הנראה לא היו בזירת התאונה בזמן האירוע. האירוע הזה התרחש סמוך לשעה 8 בשכונה הצפון-מזרחית של נהריה. הילד אגב היה בהכרה לאורך כל השעות האלה. כוחות ההצלה שהגיעו למקום מצאו אותו פשוט שוכב על הכביש ופינו אותו לבית החולים. מטבע הדברים המשפחה המומה מהאירוע הזה שעובר עליה בשעות האחרונות, ובמקביל במשטרה ימשיכו לחקור ולתשאל את הנהג. אז זה היה ממש ליד הבית, כלומר ירד לכביש ליד הבית? זו הערכה, עדיין הנושא הזה לא ברור לגמרי, מכיוון שבני המשפחה לא מרבים לדבר, גם עם צוות הרפואה וגם עם אנשי המשטרה, ואני מניח שבשעות הקרובות התמונה תתבהר יותר. אוקיי, תודה רבה. חן, עדכן אותנו. עכשיו מבט צפונה, יותר צפונה. האם ישראל בדרך לסיום המשבר עם רוסיה? לפני זמן קצר שוחחתי עם הנשיא פוטין. סיכמנו להיפגש בזמן הקרוב. כדי להמשיך את התאום הביטחוני החשוב בין הצבאות. נתניהו הקפיד להבהיר בהמשך ישיבת הממשלה שישראל תפעל למנוע מאיראן להתבסס צבאית בסוריה או להעביר נשק לחיזבאללה. כן, זה לא חדש, אבל זה מעניין, כולל השיחה עם פוטין כמובן, כי מאז הפלת המטוס הרוסי, בעקבות הפעולה של חיל האוויר בלטקיה לפני 3 שבועות, מטוסים ישראלים טרם שבו לפעול שם. למיטב ידיעתנו כמובן. וגם זה קרה היום, ראיית ראש הממשלה על ספסל הנאשמים. בבית משפט השלום בירושלים נפתח היום משפטה של שרה נתניהו בתיק המעונות, עם המואשם גם עזרא סיידוף שהיה סמנכ"ל מבצעים במשרד ראש הממשלה, האישום להזכיר קבלת דבר במרמה ובנסיבות מחמירות. הדיון היום היה טכני, עסק בבקשת הפרקליטות להרחיב את רכב השופטים מ1 ל-3, וזה בשל מעמדה הציבורי של הנאשמת. עורך דינה של נתניהו יוסי כהן מתנגד, הוא אומר שזה ניסיון להעצים את התיק, זה רק חמגשיות, הוא אומר. ושניתנו לענייני משפט, אמר אלמוג מסרש, נשיא בית המשפט השלום, אביטל חן עוד לא התייאש. הוא הציע לצדדים הבוקר להיפגש בלשכתו בעוד כחודש, כדי לצמצם את המחלוקת, אולי אפילו לסכם את התיק כולו בהסכמות. אז תקצרנו עבורכם הלילה את עיקרי המחלוקת בעזרת דמויות המשנה המעורבות בעלילה. הנה. כתב האישום הזה הוא בוודאי לא מופרך ולא הזוי. בפעם ראשונה בהיסטוריה מגישים כתב אישום נגד ראיית מנהיג על אוכל וחמגשיות. אני לא מבין איך אפשר לקרוא לארוחות ממסעדות יוקרה במאות אלפי שקלים חמגשיות. אתה שומע חמגשית, אתה מדמיין מאיזה מזנון פועלים שלוקחים בחמגשית. עזבו את העובדה שכולם אכלו מהאוכל הזה. עובדי הבית, אורחים רשמיים, אפילו ראשי מדינות. הדבר הכי אבסורד בכתב האישום הזה זה שהוא מתבסס על נוהל בלתי חוקי. עוד עניין משפטי ברשותכם, וזו ההסתבכות של יושב ראש לשכת עורכי הדין. התנועה לאיכות השלטון פנתה היום לשרת המשפטים איילת שקד וגם לנשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות בדרישה להשעות את עורך הדין אפי נווה מהוועדה לבחירת שופטים. מה הסערה? בסוף השבוע נחשף בחברת החדשות שנווה חזר לישראל מחופשה וניסה לסייע לנוסעת ישראלית לעבור בביקורת הגבולות בלי רישום. בקרי הגבול ששמו לב פנו למשטרה, וזו פתחה בחקירה. נווה נחקר באזהרה, הוא הודה במעשה. תמר אלמוג, פרשנית המשפט שלנו, דיווחה הערב שהמשטרה צפויה להמליץ על הגשת כתב אישום נגד נווה. מה אומרות אגב השרה והנשיאה? שקד בתחילה גיבתה את נווה, היום היא מסרה שהחקירה תסתיים בתוך זמן קצר, ואז תגובש עמדת משרד המשפטים. השופטת חיות הפנתה לתגובה של שקד. בינתיים גם בלשכת עורכי הדין דורשים כינוס דחוף לדון בהשלכות החקירה הזו. עכשיו שימו לב לתמונות הבאות שהגיעו אלינו מהמושב גילת ליד אופקים היום. כן, כן. הנה, אחד יצא החוצה. אלה הפעולות שסיימו את חילוצו של פועל שני שנפל אחר הצהריים לבור ספיגה בעומק של כ9 מטרים במושב הזה בדרום. צוותים של מגן דוד אדום פינו את הפצוע במצב קשה לבית החולים סורוק בבאר שבע, מאושפז ביחידה לטיפול נמרץ. וכמה דקות קודם לכן חולץ הפועל הראשון שנפל לבור במצב קשה מאוד, וגם הוא פונה לבית החולים סורוקה, שם מת מפצעיו. אחר אחת המצב הראשוני נבחנו בסימני חיים באחד הליכודים. מיד להוריד לוחם אש פתום עם כיסא הצלה
על מנת לחלץ את הלכודים. תוך 7 דקות חולצו 2 הלכודים. יש כבר מי שהחליט לעשות משהו בעניין תאונות העבודה, וזו הערב ההסתדרות. היושב ראש, אבי ניסנקורן, הכריז היום על סכסוך עבודה במשק בכותרת עובדים כדי לחיות, לא כדי למות. זה לנוכח המספר ההולך וגדל של תאונות העבודה. בהסתדרות דורשים היום לחתום על הסכם חדש שיכלול שורה של אמצעים לשמירה והגנה על עובדים בסביבה בטוחה. עכשיו נחזור אחורה. 6 באוקטובר 1973, היום שבו פרצה בהפתעה מלחמת יום הכיפורים, וכתבי הערוץ הראשון היו עם הכוחות הלוחמים בגולן, בתעלה, תיעדו שלב אחרי שלב את קרבות הבלימה והתקדמות הכוחות. כאן בתוכנית מבט לאחור, כאן 11, מציינים השבוע 45 שנה למלחמה הזאת, המלחמה ששינתה את תפיסת הביטחון הישראלית. ומדי יום הם מביאים את הדיווחים והכתבות ששודרו בימים הראשונים ללחימה. שלום לאורי לוי, מגיש התוכנית. שלום, שלום אורי. ביחד עם שרון וקסטר, נכון, כמובן. נכון. אז אתם נברתם בארכיון, גיליתם הררים של חומרים, חלקם לא שודרו מעולם. נכון, אז בוא נתחיל עם השיטה. אנחנו משדרים את הכתבות כמו שהן. ככה הן שודרו, אלה ששודרו לעם ישראל באוקטובר 1970, שלא נגענו. צפיתי בזה היום אחר הצהריים, זה קשה. קשה מאוד. זה קשה מאוד לראות את זה, בוודאי חלקים מסוימים של המלחמה. קשה מאוד לראות. בואו נתחיל עם השיטה, בסדר או מי? זה כתבים שיוצאים לחזיתות, או בצפון או בדרום, מצלמים בפילים, מקליטים את עצמם, ושולחים חזרה את החומרים הביתה למערכת בירושלים. זה לוקח פחות או יותר יממה עד שהחומר מגיע. צריך לפתח אותו ואז לערוך אותו, ולכן מהשטח עצמם הם נותנים הוראות של איך לאבד את החומר, והם נמצאים עם הכוחות. אין אינטרנט, אין פלאפונים, אין דובר צהל, אין אף אחד. יש את הכתב הלוחם עם הכוחות הלוחמים בשטח שיוצא לדרך ועושה את העבודה. עכשיו אפשר היה להבין ממה שאמרת עכשיו, שהצופים שמעו גם את ההנחיות של הכתבים, נכון. לאורחים באולפנים, אבל לא רק זה, אלא גם הכתבים ואפילו הטכנאים העבירו מסרים משלהם. הבאת לנו קטע אחד כזה, בוא תציג אותו בקצרה ונראה. כן, זה אמיר אמניר, הכתב הצבאי של הערוץ הראשון, או טלוויזיה ישראלית, זיכרונו לברכה, אז יחד עם צלם בשם בניה בן נון, יוסעים לסיני, מצלמים את הקטע הבא, אמיר המדווח, וברגע האחרון מספיק בניה בן נון לצלם לשלוח דש הביתה, תראו את זה, הנה. ההפגזה מתגברת והולכת, וגם הזחל הראשון שאנשיו קפצו מן הזחל עוד לפנינו במרחק של 100 מטרים לכיוון המעוז, גם הזחל הזה מסתובב ודוהר בכיוון ההפוך. גם הזחל שלנו מסתובב, אנחנו עולים עליו ומיד מתרחק מאזור ההפגזה. זה בניה מדבר אליכם, מקווה שאתם כולכם בסדר. הייתי מודה לכם מאוד אם הייתם עושים לי טובה קטנה, והיא מתקשרים לטלפון 66928, אני חוזר 66928, ומוסרים דש זה לאשתי היקרה, ומוסרים לה שהכל בסדר, ושחוץ מזה שאמירה מחטף רסיס בתחת, כולנו בריאים ושלמים, שוכבים על המיטה ומחייכים. הוא באמת נפצע או שזו כן. בדיחה ביניהם? לא, זו לא בדיחה. Okay. הוא נפצע, פציעה קלה כמובן, בניה בן נון עצמו, הצלם נפצע יומיים אחר כך, גם את זה. נראה, תראי, הם עם הלוחמים. הדרך היחידה לדבר עם העורף זה לשלוח בהקלטות שהם עושים בשטח איזשהו סוג של דש כזה, בתקווה שזה יגיע לאשתו. 5 מספרים בלבד בטלפון בירושלים, 1973. אני מניח שחברי המערכת אכן ביצעו את בקשתו והעבירו את דרישת השלום. וכשהעיתונאים נמצאים יחד עם הלוחמים כן, בשטח, כן. אנחנו רואים גם תמונות שלא נראות מאז, נכון. כמו למשל הקטע הבא שהבאת, כן. של שבועים ממש יוצאים מהבונקר כן. ישר לזרועות החיילים הישראלים. רמת הגולן, שמעון טסלר יוצא לשטח שוב עם הכוח, מצלם כל הזמן את מה שמתרחש, ורק ככה אפשר לתפוס קטע מהסוג הזה. תראי את השבועים הסורים יוצאים מתוך סוג של בונקר, צולם, כך תועד, כך שודר, זה פשוט מדהים, הנה. תציל את התיק, תציל את התיק שלו. לא, חליל. הוא איזה תציל.
אני אידן. מה אתה לא יודע לפה? מה אתה? היי, אידן! אף אידן! אתה מדברים הרבה על הפערים, הקונספציה בנוגע כן. למלחמת יום כיפור, אבל גם תוך כדי כשאתם מסתכלים על הצהרות המנהיגים, למשל הרמטכ"ל דאדו, בזמן המלחמה, אולי באחד הימים הקשים ביותר, מגיע למסיבת עיתונאים, דן שילון שואל אותו שאלה, הוא אומר אולי את אחד המשפטים המפורסמים, שמראים כן. כמה גם מה שידע הציבור תוך כדי מהמנהיגים שלו לא תואם למה שקרה במציאות. במשפט אחד, לפני שנשמע אותו רובי, כן. אומרת גולדה מאיר ביום הראשון, לא הופתענו, ידענו, נערכנו כראוי. ככה היא אומרת בדברים לאומה. ודיין אומר, הייתה איזו חדירה של כמה טנקים שם בצפון, זה לא משמעותי לא לדאוג. ודאדו אומר את הדברים הבאים בשמונה באוקטובר, אולי היום הכי קשה במלחמה הזאת, תשמעו. הדור הזה של 73 הוא עולה על הדור של 67, שעלה על הדור של 58, שעלה על הדור של 48. הדור החדש הזה הוא דור לוחמים שאתם עוד אחרי המלחמה הרבה זמן תכתבו את האגדות שלהם. בכל זאת, אדוני, על חלקה השני של שאלתי, האם אתה חוזה מלחמה קצרה או ארוכה יותר? אני חוזה עכשיו רק דבר אחד, שאנחנו נמשיך לתקוף ואנחנו נמשיך להקות ואנחנו נשבור להם את העצמות. אני עוד לא רוצה להתחייב כמה זמן זה ייקח לנו. כן, כן. זה קורה ב-8 באוקטובר, כמה ימים אחר כך דיין כמעט מתפוטט באולפן, לאור המצב הקשה בחזית. תודה לאל, ניצחנו בסופו של דבר וזה עבר בשלום. אורי, אחרי שראית את כל החומרים, כן. ואת רובם תשדרו כאן אחר הצהריים בכאן 11, מבט לאחור מדי יום, תובנות חדשות שלך, זה באמת מקבץ אדיר של חומרי ארכיון, שוב, נכון. רובם לא שודרו. וחלקם, אפילו אנחנו עדיין לא ראינו, מרגש מאוד, כואב מאוד לראות את החומרים האלה. כואב בעיקר למי שהיה שם וכל מי שבא לקבל את כלי הנשק לקראת המלחמה הזאת וראה את הימ"חים, איך הצבא נראה, איזה הזנחה ואיזה הפקרות, כל זה חוזר לך מחדש, וזה כואב מאוד. אתה מבין אגב למה לא שודרו חומרים רבים כל כך? כי הגיעו המון חומרים ונשפכו שם, והיה לחץ עצום, ולוקח זמן לפתח, וחלקם פשוט נעלמו בתוך הארכיונים, וזה מה שהופך את החומרים לא הרבה יותר מעניינים. היה מי שדאג שלא נראה את הדברים? כן, היה מי שדאג. חלק מהחומרים הוסתרו באופן מובהק, גם מאנשי הטלוויזיה הישראלית, שפשוט לא ידעו, מודרו מהחומרים, חומרים קשים של חללים, של הרוגים, של שבויים בעיקר, מודרו, עד שבסופו של דבר לאט לאט הצליחו להוציא לציבור, שהיה לו קשה מאוד לקבל את החומרים האלה. מבט לאחור. כל יום, 5 בערב. תודה רבה, אורי. תודה לך, אורי. איך אומרים פייק ניוז בעברית? ניסינו להמציא חדשות סרק, אבל יש כבר תשובה רשמית. חדשות כזב, בואו נתרגל. הגרסה העברית הרשמית לאחד המושגים הכי נפוצים בשנתיים האחרונות. האקדמיה ללשון ממשיכה לעברת במרץ. היום, חוץ מחדשות כזב, נולדו עוד 2 מילים חדשות. אם אתן חובבות שוקולדים, בטח תשמחו לדעת שהטראפלס, הטעימים, מכונים מעטה כמהוני שוקולד. באקדמיה ללשון מסבירות שהמונח העברי נקבע משום שהחטיף המתוק מזכיר בצורתו את פטריית הכמהין, וגם מעביר את רעיון הכמיהה למתוק. מה עוד? מכונית אוטונומית, מעטה מכונית ללא נהג. הגיוני. ויש גם חדשות לא כוזבות מעולם החי. האקדמיה אישרה כ-180 שמות של פרפרים שהוכנו יחד עם מומחי חרקים. בחרנו עבורכם בפינצטה כמה דוגמאות. בואו תכירו את כתום קצה מדברי, יפה, אצילית היערה, נחושה נאה, נאה, אוקיי, ונחושתן נמלים מפוספס, וואו. המטרה אומרים באקדמיה לא רק לדייק את השפה, אלא גם לעודד את ההיכרות שלנו עם המעופפים. לא רק פרפר נחמד, יש עוד, אצילית היערה. מה בגזרת מזג האוויר למחר? הנה התחזית. התחזית בחסות פתוח. בתים פתוחים במגדלי הים התיכון. מגדלי הים התיכון. מעניין לחיות פה. תסתכלו על הגרף. Winter is coming. מחר מעונן חלקית, נרגיש ירידה קלה בטמפרטורות. בבוקר ייתכן טפטוף עד גשם קל, בעיקר בצפון, לאורך מישור החוף. גם בשלישי קיים סיכוי לטפטוף עד גשם קל בשעות הבוקר. רביעי וחמישי, זה כבר ברור, טמפרטורות נמוכות מהרגיל העונה. התחזית בחסות פתוח.
בתים פתוחים במגדלי הים התיכון. מגדלי הים התיכון, מעניין לחיות פה. כמעט סיימנו את חלקנו ביום שלכם. אנחנו כל הזמן גם בפייסבוק. נשמח בפייסבוק. מה אמרתי? נשמח מאוד שתכתבו לנו שם. חפשו רומי נוימרק בעברית. חוץ מזה, חדשות הלילה מחכה לכם בכל זמן שתרצו בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב, וגם באתר וביישומון של כאן, לעדכונים שוטפים, ללא חדשות כזב. עקבו אחרי כאן חדשות גם בטוויטר. דניאלה סמארי תמתין לכם כאן ב-10:30, מיד אחרינו חדר 101, הפעם עם שמואל וילוז'ני. אבל קודם, עוד מבט לאחור, עוד מבט למלחמת יום הכיפורים, אבל הפעם נפנה את המבט לעורף. במהלך המלחמה שודרה כמעט מדי ערב בטלוויזיה הישראלית התוכנית מפגש אומנים בהשתתפות מוזיקאים שהגיעו לאולפן כדי להעלות את המורל. המגיש אהוד מנור מציג עכשיו את הזמרת אסתר אופרים שמבצעת את זמר נוגה של רחל. תודה רבה לתמי שמע שתרגמה עבורנו לשפת הסימנים הלילה. לכולכם לילה טוב ושקט. והאורחת הבאה שוברת ציים לשמחתנו. זהו החודש השלישי שהיא שוהה במחיצתנו ברציפות. אנחנו שמחים להביא לפניכם את אסתר אופרים. ערב טוב. תשמע קולי רחוקי שלי, תשמע קולי באשר הנך, קול קורא בעוז, קול בוחר בדמי.